אני אביעד, אביעד אמביץ, מבית ספר שדה שער הגיא. מה אנחנו עושים היום? רגע, לפני שאני אתחיל, רגע זה הכי משעמם, הכי... קודם כל, אני מקווה שלכולם יש מים. מקווה שלכולם יש כובעים. נשנוש. מה שמתוכנן בערך 4 שעות, 8 קילומטרים, כולם יודעים שהם הגיעו לסגנון הזה. ואם מישהו תכנן להגיע למשהו אחר, יפה. אז זהו, אז חוץ מזה שאנחנו באיזה הליכה, אנחנו גם, הנושא הוא אתה המכבי, גם על מכבי, מכבי מוצרי, גם על מבצע מכבי, האם יש קשר בין השניים, התשובה מראש, אני כבר אומר, וואלה, יש קשר בין שני הדברים, בין מכבי מוצרי לבין השם מבצע מכבי. אנחנו ננסה להיכנס עם איזה אזורים קצת פחות מוכרים, חלק הליכה 4x4, הכל בסדר, ננסה למצוא גם פריחה ועוד דברים נוספים. תראו, בכוונה, מי שקצת מתמצא במלחמת העצמאות, אז הסיפור של מבצע מכבי, האמת, הוא לא כזה סודי, הוא לא כזה לא מוכר, הוא הסיפור יחסית מוכר, מי שטייל פעם במסרק, ברכס שיירות, זה הסיפור, מבצע מכבי שייך למרחב שם שמעל. אנחנו מתמקדים במרחב שלנו כאן, במרחב של דיר איוב, דרך לטרון, זה המרחב שבו אנחנו מתעסקים. והנקודה המעניינת בעיניי שאנחנו נמצאים ממש בפתחה שלה זה שער הגיא. כן, שער הגיא, באב אל-ואד, זאת הנקודה, מחלף שער הגיא. איפה הסיפור שלנו מתחיל? אני רוצה דווקא להתחיל עם המצודה הזו. המצודה הזאת מוקמת במחצית המאה השנייה, המחצית השנייה של המאה ה-19. מקימים פה, סוללים פה כביש לראשונה, 1869, חונכים את תעלת סואץ, מגיע לכאן קיסר אוסטרי בשם פרנץ יוזף, ולכבודו, הוא אמור להגיע לחנוכת תעלת סואץ, אבל לכבודו, בדרך הוא עוצר גם כאן בירושלים. ולכבודו באים וחונכים את הדרך הזו, ולאורך הדרך הזו מיפו לירושלים, מקימים 17 מצדיות כאלו. 17 מצדיות כאלו, רובן לא מוכרות, יש אחת ברמלה, יש אחת כאן, ואחת מוכרת באופן יחסי, נמצאת ליד שוק מחנה יהודה, שזה כיום תחנת משטרה. בסדר, אז זה ככה, איפה אנחנו נמצאים? למה דווקא כאן? כי כאן אנחנו נמצאים בנקודת פתחה, נקודה בעייתית. נקודה בעייתית שצריך לשלוט כאן על השודדים, על האנשים, וזה גם איזה נקודה שבה אפשר אפילו לבוא ולשתות מים רגע לפני, יש פה בור מים אפילו, ממש כאן בפינה. ואם נלך כמה צעדים קדימה בתקופה הבריטית, כשכבר יש רכבים ולא סוסים שצריך להשקוט אותם, אלא רכבים שצריך להשקוט אותם לא במים אלא בדלק, אז מקים פה תחנת דלק, היום זו תחנת דלק פז, אבל בהמשך היא תהיה, בעבר היא הייתה תחנת של, כך הייתה נקראת החברה הבריטית, תחנת של. יש פה עוד את חן שער הגיא, שהוא חלק למעשה מאותו סיפור, המצודה, החן הוא בעצם לפני שאני עולה ואני... המבנה מעל התחנה, יש שם גם מבנה ישן מעל התחנה, מה זה? זה מבנה בריטי. זה מבנה בריטי, הוא חלק מהסיפור של תחנת הדלק הבריטית, תחנת של. כן, לבח. אבל אני רוצה מיד לקפוץ לסיפור שלנו, סיפור יותר עכשווי. אנחנו נמצאים פה על צומת דרכים, צומת גיאוגרפית אם תרצו, טופוגרפית, כל מה שאנחנו רואים כאן, מאחוריכם, תסתכלו, אתם רואים גבעות. זה לא הרים, אי אפשר לקרוא לזה, הרים אפשר לקרוא לזה גבעות. בעצם האזור שבו אנחנו נמצאים כאן הוא השפלה. מכאן, ואנחנו נעלה לאחד ההרים, אנחנו עולים להרי ירושלים. והשינוי שינוי מאוד משמעותי. כשאני נכנס כאן בבאב אל-ואד, כביש אחד, אני מיד נכנס לאיזה נקודה צרה. מיד יש הרים מימיני, הרים משמאלי, רכס שערות, רכס משלטים. אין לי יכולת לברוח לדרך נוספת. זאת אומרת, אני נוסע עכשיו בדרך, ואם חשבתי להקים איזה דרך חלופית, חבר, תשכח מזה, אין סיכוי. לעומת זאת, כשאני נמצא כאן בשפלה, ממש, זהו, מכאן, שפלה. מכאן אנחנו נמצאים בשפלה, גבעות יותר נמוכות. יש פה כביש, הכביש שעכשיו נסע, מי שהגיע מכיוון תל אביב, נסע עליו, זה כביש שגם היה באותם ימים. אבל מה קורה אם חוסמים את הדרך הזו? האם יש לי דרך חלופית או אין לי דרך חלופית? מחשבה שהיא יוצרת מציאות, הבנה שיוצרת מציאות. הדרך הזו היא דרך אחת ויחידה, או שמה אנחנו לא בהר, אנחנו לא כאן על כביש אחד שאין דרך חלופית, אולי אפשר ליצור דרך חלופית. אני כבר אומר לכם שבהתחלה חשבו שאי אפשר ליצור דרך חלופית. אי אפשר ליצור דרך חלופית, ויש קצת מערבית אלינו, יש את לטרון, הליגיון הירדני חסם את לטרון, ונלחמו בכוח, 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 בכוח כדי לכבוש את לטרון. ברגע שהבינו שאי אפשר לכבוש את לטרון, מה עשו? יצרו דרך חלופית. יצרו את דרך בורמה. זאת אומרת, מתישהו נוצרה ההבנה
שהשפלה זה לא הר, השפלה זה נמוך יותר, ולכן אפשר למצוא דרך חלופית, מקימים את דרך בורמה שתעקוף מכיוון דרום את כל אזור לטרון, דיר איוב, נגיע כאן לאזור הכפר של דיר איוב, שלא קיים כיום, ואז הדרך דרך בורמה מתחברת כאן למחלף שער הגיא ועולה לירושלים. אז זה רגע ההבנה הכללית. עוד משפט אחד ואז אנחנו יוצאים לדרך, סך הכל באמת קצת לחבר אותנו לסיפור. במלחמת העצמאות יש 12 חטיבות. גולני, קרמלי, אלכסנדרוני, קרייתי, גבעתי, עציוני, חטיבה 7, חטיבה 8, חטיבה 9, יודד, חטיבת 10, חטיבת פלמח, הראל, חטיבה 11, חטיבת יפתח, חטיבה 12, חטיבת הנגב, פלמח נגב. 12 חטיבות. כמה מתוכן נלחמות על הדרך לירושלים? כמה? הראל. הראל. זאת אומרת אחת מתוך 12. כמה? 3 חטיבות. 3 חטיבות. לא תאמינו. 8 חטיבות מתוך 12 חטיבות נלחמות על הדרך לירושלים. זאת אומרת, חטיבת גולני נמצאת בצפון, לא נלחמת. חטיבת קרמלי גם בצפון, לא נלחמת. חטיבת עודד שהוקמה אחרי קום המדינה, אחרי הכרזת המדינה, נלחמת בצפון, וחטיבת הנגב נלחמת בדרום. כל שאר החטיבות משתתפות כאן בקרבות, כן? זה אומר 8 חטיבות, 2/3 מהחטיבות משתתפות כאן בקרבות. אמרת בצדק, חטיבה אחת, חטיבת הראל, היא החטיבה המשמעותית שבאמת נלחמת כאן במרחב. זה הסיפור שלה, הדרך אל העיר, חטיבת הראל והדרך אל העיר, אבל יש פה עוד המון חטיבות, והיום אחת מהחטיבות שגם קצת נדבר עליה, אפילו בשם שלה היא מסבירה את העובדה שהיא שייכת לכאן, חטיבת גבעתי. זאת אומרת, הגבעות האלו לא לחינם, הם שייכים לגבעות כאן, הם הוקמו בפרברי תל אביב, אבל אז הם נלחמו כאן, ובאיזשהו שלב הם הועברו לדרום, לדרום, לאזור ניצנים, ואז כמי שמתעסק במלחמת העצמאות קצת כאן, אני רואה שפה שיש, אני אומר שיש פה כאלו שיותר, יש פה כאלו שפחות, גבעתי מיד משתייך לאנשים לדרום, לחזית הדרום, יד מרדכי, נגבה, ניצנים, אבל לא, גבעתי שייכת לפה לגבעות של המרחב כאן. תראו, אנחנו מדברים כאן על הדרך לירושלים, הרגע קצת עשיתי איזה שקר קטן, אמרתי שאין שום דרך נוספת. אין עוד שום דרך נוספת לירושלים, יש קודם כל היום כביש 443, אבל יש עוד דרך שאנחנו עכשיו נלך אליה, שהיא דרך אמאוס. נלך לראות אותה, נראה מה נשאר ממנה, וזאת תהיה בעצם הנקודה הבאה שלנו, קצת נקודה שתפתח לנו את הדברים, וכמובן בהמשך אנחנו גם נחזור לסיפור של מלחמת, של מלחמת העצמאות. מה אנחנו עושים? טכנית. עושים פה איזה מסלול מעגלי, אנחנו בעצם נסיים את המסלול ברכבים, נגיע מצד שני. בסדר, עושים איזה מסלול כזה, נגיע לגבעות כאן מאחורנו, ונחזור. אוקיי, יצאנו לדרך. עם כל הדרך הלכנו לאורך נחל אילן. נחל אילן, נחל עונתי, זאת אומרת אפילו לא עונתי, נחל אכזב. מה? נחל אכזב, כן, בימי שיטפונות, ימים עם גשם רציני, אז גם הוא זורם. נחל אילן קשור לנווה אילן, כמו נחל החמישה שקשור למעלה החמישה וכולי. יש פה שלט. הוא מתנקז לאיילון? הוא בסופו של דבר מתנקז לאיילון, כן. מה שאמרת עכשיו זה היישוב, הקיבוץ, קיבוץ מעלה חמישה? מעלה חמישה, נקרא מעלה חמישה, אז את הנחל קראו לפי השם של הקיבוץ. כי נכון. החמישה זה היה החמישה של ילדות. זה אומר בעצם השאלה, מה היה, איך קראו לו לפני 1938? לא משנה, מתי שהחליטו לקרוא לנחל, נחל החמישה. כן, אז כן, בוודאי שזה שם מאוחר יחסית, לא איזה שם היסטורי. תראו, יש פה שלט, שלט מאוד מוזר, משרד הביטחון, רכוש ממשלת ישראל. רק יצא לי לחפש כאן, לראות אם יש פה איזה בונקר או משהו, מה רכוש ממשלת ישראל כאן בסיפור הזה. עכשיו, זה לא הראשון, אתם תראו עוד כמה שלטים כאלו, נעצרתי לידו כי רואים את זה הכי בבירור. כבר עברנו כמה כאלו, לא הפניתי את תשומת לבכם, אבל רכוש ממשלת ישראל, מה רכוש ממשלת ישראל כאן? אנחנו נמצאים פה בשום מקום, אני רואה פה עצים, אני רואה פה, מה? חשמל.
אני לא רואה פה שום קבל חשמל, אני גם לא זכור לי שליד קבלים לא, חשמלים. לא, אולי תחנה כזאת בשביל... אז תאמת שיש תחנה בהמשך למעלה למעלה, אבל זה לא קשור ועברנו כבר כמה כאלו. יש פה מתקן של השבק או משהו, או, זה כבר תמיד... קודם כל, אני יכול מכאן להמשיך ללכת וכל אחד יחזור הביתה וישאל את עצמו, וואו, מה הוא בעצם רצה? מעניין. מה? השלט, רכוש ממשלת ישראל. השלט עצמו רכוש ממשלת ישראל, בדיוק, יפה. כמו שעשינו, שבוע שעבר עשינו, נסענו הילדים, ואז עשינו עם הילדים, ועשינו חידון שכל אחד צריך לבחור שם, ואז בן, בת, מאגרד, שמגלים מי הבן אדם שעליו חשבו, אז בסוף אשתי עשתה על עצמה. בסדר, אז כאילו, השלט, אתה אומר, זה על עצמו. יפה, אז גם אפשרות כזו. אבל באמת מה הרכוש, מה הרכוש? אז רגע, אולי בשביל זה... אולי משהו שהיה, זה לא עכשיו. אולי משהו שהיה, אולי משהו שהיה. אין איזה ביצורים פה או משהו, אבל זה... ביצורים, אין שום דבר, אין שום דבר. רק הערים, אבנים ו... אין איזה ביצורים כאלה. רכוש מדינת ישראל, אני חושבת שזה ממש שמלחת. כל המשלטים הרי למעלה. יפה. ארץ ישראל היא רכוש מדינת ישראל, ואם מישהו יעז לקחנו כאן איזה אבן, שיזהר, כי זה רכוש מדינת ישראל. מה רכוש מדינת ישראל כאן? קודם כל זה כיף לשמוע את כל הרעיונות תמיד. חשבתי שזה קורה רק אצל ילדים, אבל גם אצל מבוגרים, אצל כולנו זה קורה. המחשבות האלו. הרכוש הוא העצים. העצים. אנחנו נמצאים פה בנקודה שבה בעצם אתה רוצה ליצור איזו שליטה. לא מדבר איתכם לפני כל המדינה, לא אחרי כל המדינה. אנחנו נמצאים פה באיזו נקודה שאחר כך עוד נפתח מפות, היא נקודה שממש נמצאת מה שנקרא בין הקווים. זאת אומרת, מדינת ישראל, כל המובלט הזאת, כל מרחב לטרון, זה שטח ירדני, ורוצים ליצור שליטה במרחב. איך יוצרים שליטה במרחב? או אמירה שזה שלנו, אחת מהדרכים, ממש כמו שטרומפלדור אמר, במקום בו תעבור המחרשה, שם יעבור הגבול. אותו הדבר, הקימו, מיד אחרי הכרזת המדינה, ארבע חורשות לזכרם של אותם 6,000 הרוגים במלחמת העצמאות, הקימו כאן, בשער הגיא, בבאר שבע, באזור מנרה ובאזור יחיעם. סך הכל ארבע כאלה הקימו בהחלטה של הממשלה, כנסת הממשלה. ולכן זה רכוש ממשלת ישראל, באים ועושים פה, יוצרים פה איזה נטייה רצינית, הצבא משתתף בה, הנטייה הראשונית נעשית כמובן. ט"ו בשבט, מה יותר מתאים מאשר ט"ו בשבט תשע"ט, לבוא ולטעת את היער הראשון. עכשיו אם תשאלו האם זה העץ, התשובה היא לא. היה פה מתישהו איזה נגע בעצים ופשוט כל העצים נהרסו, ועם הזמן באו ונטו עצים חדשים. אבל מעניין לראות שרואים איזה שלט מה הסיפור שעומד מאחוריו, וזה כמובן, כמו שאמרתי, קשור למרחב שבו אנחנו נמצאים, לקו הגבול. ועוד נראה בהמשך עוד דברים שקשורים לעובדה שאנחנו נמצאים פה על איזה קו גבול. אני גם אפתח מפות בהמשך, מפות מאותם ימים קצת, שנראה את הדברים. שתינו, נשאר צריך להוביד איזה סוודר מעליו בזמן וחידה. אבל אני רגע רוצה לזרוק אותנו לקרבות המכבים. קרבות המכבים, שנת 167, מתחיל המרד, מרד החשמונאים, מתתיהו, כן, בא ומכריז מרד כנגד היוונים, הסלבקים. יוצאים למספר קרבות, סך הכל 8 קרבות שמתקיימים. יש קרב, את הקרב הראשון, קרב שאפולוניוס נופל בו. לוקחים את החרב, אפולוניוס זה השליט הסלבקי. אני רגע קופץ לקרב השני, הוא קרב שקצת יותר מעניין אותי, זה הנקודה שבה אומרים מעטים מול רבים, שהיה שם גם טקטיקה. מה זה אומר? קרב מעלה בית חורון. במעלה בית חורון עולים הסלבקים מכיוון עמק איילון, עולים במעלה בית חורון, מה שהיום כביש 443, והם מגיעים לאיזה נקודה צרה. ובעצם בנקודה הצרה הזאת היתרון שלהם הולך לאיבוד. היתרון הכמותי הולך לאיבוד, כי ברגע שנכנסת לנקודה צרה, קצת מזכיר כמו להיכנס, אם נלך לגבעת התחמושת, או אם נלך לקרב של גבעתי, שבו בניה שראל נהרג, אותו קרב, בניה שראל, ליאל גדעוני, הדר גולדין שנחטף, אותו קרב שבו הם נכנסו למערה, למנהרה,
ובעצם כל הכוח, גם אם הוא כוח גדול, מנוטרל לכדי שני אנשים שמסוגלים סך הכל לראות, אחד מקדימה ועוד אחד מאחורה. והטקטיקה הזאת היא בעצם אותה טקטיקה שבה החשמונאים, המכבים באים ופועלים. בשיטה שאומרת, נלך לנקודה צרה, נחייב את כל הכוח הסלבקי, את כל הכוח היווני, מעוצמתו להתכנס לנקודה צרה, ואז למרות שהם רבים מאיתנו, עדיין אנחנו המעטים שולטים בנקודות החזקות ויכולים לסגור עליהן. ואכן זה קורה במצליח. ופה אני רגע רוצה ללכת לקרב השלישי. הקרב השלישי, קרב ומאוס. ומאוס נמצאת, איך אני אגיד, אנחנו כאן על הדרך הזו, בהמשך הדרך מגיעים למאוס. למה אני אומר בהמשך הדרך מגיעים למאוס? כי אנחנו נמצאים על דרך המאוס. דרך המאוס ההיסטורית. ושלא לחינם יש לנו כאן מספר אבני מיל. מה זה אבן מיל? אבן מיל מונחת כל 1300, כל 1500 מטר. והיא מציינת את הנקודה שממנה יצאת ואת הנקודה אליה אתה עוד כמה קילומטרים תגיע לנקודת היעד. קצת מזכיר כמו מצ, אלא שיש פה יתרון אחד נוסף שעל האבנים האלו, חוץ מלכתוב את המספר קילומטרים לנקודת היעד והנקודה שממנה נקודת המוצא, גם כתוב עליה כל מיני אמירות שמחזקות ומעצימות את מקומו, את מקומו של השליט. אם נלך כאן, אנחנו מדברים על בחור בשם הקיסר מקסימיאנוס, כן, המאה השלישית, ראשית המאה השלישית לספירה. ראיתם שם כתובת, ומי שלא יסתכל אחר כך, ובואו נקריא מה כתוב פה. לאימפרטור קיסר יוליוס ורוס מקסימיאנוס, ירא שמיים בר מזל אוגוסטוס ולגאיוס יוליוס ורוס מקסימוס, קיסר של מקסימיאנוס אוגוסטוס, הבלתי מנוצחים ירא השמיים בני המזל. או במילים אחרות, רגע, אני עוד מעט אני אקריא את זה שוב. זה כתובת שמפארת ומעצימה את מקומו של השליט. אתה רוצה כשליט לבוא ולהראות את העוצמות שלך? איך אני יכול כשליט להראות את העוצמות שלי? לא רק להתלבש יפה, ולא רק שהעיר שלי תהיה יפה, אם זאת העיר העיר רומא שתהיה יפה, או העיר אתונה, לא משנה כרגע מה המקום, אלא דווקא כשאני רואה את הדרכים, יש דרכים עוצמתיות, ואני רואה דרך עוצמתית, תחשבו שעוד מעט תהיה חורף. מה קורה בחורף לכבישים? נהרסים. אם אני מגיע בקיץ ואני רואה דרך שהיא מושלמת, דרך שהיא טובה, דרך שהיא יפה, מה זה אומר? שמטפלים אותה כל הזמן, בודקים שהיא כמו שצריך. ואז ממילא זה משדר על השליט שיש פה שליט חזק, שליט רציני, שליט שדואג לכל האנשים שלו. במקרה שלנו, יש לנו כאן את אותה דרך המאוס. וזה מה שכתוב, כמו שהקראתי, בעצם באו ואספו את כל האבני מיל, אספו אותם כאן, ריכזו אותם במקום אחד. מי שזוכר בעבר היה ליד גבעת ישעיה, גבעת ישעיה בשפלה, אזור גבעת מסוע, היה שם גם ריכוז של אבנים כאלה. ורגע חוזר לסיפור שלנו. אנחנו נמצאים אחרי קרב מעלה בית חורון, קרב מעטים מול רבים, המעטים ניצחו את הרבים בעזרת הטקטיקה של סגירה. ועכשיו, באמאוס, בעמק הילון, ליד לטרון, יש שם את הכוח של הסלבקים. והם אומרים, אנחנו רוצים להתקיף את הכוח היהודי של את המכבים. איפה הם נמצאים? במצפה. המצפה זה נבי סמואל. נבי סמואל מצפון לירושלים. והם אומרים, אנחנו לא נלך דרך הדרך הקודמת, כי מעלה בית חורון, אם נחזור על אותה טעות, מה יקרה? שוב יהיה את אותו סיפור. המעטים ינצחו את הרבים כי הם סגרו. ואז דרך איפה הם הולכים? שאלה מעניינת. לקרב השלישי, שהם מתכננים ללכת למצפה, דרך איפה הם הולכים? ואחת האפשרות שהם הולכים מפה. בעצם הם עולים מכאן, דרך מעלה, דרך מאוס, עולים מכאן לכיוון ירושלים, לכיוון המצפה, ומה עושה יהודה המכבי שנמצא שם עם הכוח שלו באמאוס? הוא יודע, יש לו מודיעין מספיק טוב שהם הולכים להתקיף אותו, אז הוא כנראה הולך בדרך תוואי כביש 1. זאת אומרת, הולך קצת דרומית מאיתנו, אם תרצו, מה שאנחנו רואים כאן, בסדר, הגבעות שאנחנו רואים כאן, זה כבר רכס משלטים. הרכסים שנמצאים מצפון לכביש אחד. זאת אומרת, מאחורי הדרך הזו, מאחורי הגבעות האלו, הערים האלו, יש לנו את כביש אחד. תחשבו רגע מה קורה. הסלבקים עולים מכאן, באמאוס, דרך אמאוס, ומה עושה יהודה המכבי? מאגף מצד שני ויורד לכיוון אמאוס. מתוך ידיעה שכרגע מה יהיה שם במחנה יהיה ריק. וזה מה שקורה. בעצם מבצע, אותה פעולה, קרב אמאוס, היא פעולה של בעיקרה מודיעין.
רגע, זה סוגר אותנו שוב על העיר מודיעין. מודיעין, לא יודע אם משם, כנראה שלא, אבל יש לו איזה מידע ראשוני, שמידע ראשוני, מידע חשוב, שאם אני אלך מסביב, כי הם מתכננים לעלות מכאן, אני אגמור את הסיפור הזה. לכן זה מה שהוא עושה. יהודה המכבי מגיע לאמאוס, רואה שם מיעוט של חיילים, שורף את העיר, אנשי, או שורף את המחנה, אנשי, האנשים של הסלבקים מגיעים לאזור המצפה, ומה הם קולטים? שאין אף אחד. אז נופל להם האסימון. נופל להם האסימון, הם יורדים למטה, ומה הם קולטים? כבר מרחוק הם מתחילים לראות את כל האשן, את העיר שלה, את המחנה שלהם נשרף, ולמעשה מתחיל כאן איזה קרב נסיגה שבו יהודה המכבי, אולי אחד הניצחונות הגדולים שלו, שבעיקרו הוא לא ניצחון צבאי כמו ניצחון טקטי. טקטי, מידע, מודיעין, כן, אולי הניצחון השני של מעלה בית חורון זה ניצחון טקטי, פה זה פחות מטקטיקה, זה קודם כל המודיעין הראשוני, עד כמה הוא קריטי. עד כמה הוא קריטי, אם יש לך את המודיעין הראשוני, אז יש לך את היכולת לנצח. גם שאתמול, אני רק, זו נקודה מעניינת, אתמול הדרכתי תומכי לחימה בהר הרצל, והם ביקשו ממש, תעביר לנו בדגש על תומכי לחימה. עכשיו, זה קצת קשה להעביר בהר הרצל על תומכי לחימה, לא עד כדי בלתי אפשרי, אבל קצת יותר מורכב, כי בסוף רוב ההרוגים זה בקרבות עצמם. פניתי לאחד המדריכים הבכירים בהר הרצל, אביב ישקובסקי, ושאלתי אותו ככה על הדברים, והוא אמר לי משפט מעניין, סיפרתי אותו להם, אבל אמרתי את זה, אני מספר לכם, לא כדי שתעלבו, או לא כדי שתיקחו את האמירה הזאת, אל תרחיקו את הלכת, אבל מה שהוא אמר לי, תגיד להם בסוף ברעיון, אם אתם תהיו תומכי לחימה טובים יותר, אם המודיעין יהיה טוב יותר, אם כל מי שמאחורה יהיה יותר טוב יותר, אז מה יהיה? פחות הרוגים. זה קצת אמירה מסוכנת, כי זה, אני יכול גם, הם יכולים ברגע אחד להשליך, שבעצם כל ההרוגים כאן בגלל מי? בגלל תומכי הלחימה ובגלל המודיעין. אמרתי להם, אני לא לוקח את זה לשם, אבל להבין כמה אחריות לכם כתומכי הלחימה, כאנשים שנמצאים מאחורי הקלעים, עד כמה אתם קריטיים בסוף לחייל שנמצא בקצה. עד כמה זה קריטי. אתם, ואני חושב שבעצם הקרבות האלו, גם הטקטיקה, כן, היום קוראים לזה קצין המבצעים, שבא ומתכנן, המודיעין במבצע, בקרב אמאוס, הוא זה שבסוף נותן לחייל את היכולת גם לנצח, גם לנצח את הדברים. אז יש פה בעצם סיפור שהוא סיפור גבורה, סיפור של התעלות, סיפור של תעוזה. הנס, בוודאי בחלק הזה, הוא נס יותר של המחשבה, היכולת להשיג את המידע. בסדר, לפעמים את המידע משיגים בדרך מקרית לחלוטין. שם נמצא יותר הנס. איפה החלק השני של נס חנוכה? בסדר, יש פה את המעטים מול רבים, יש פה את הסיפור של פח השמן ועוד ועוד דברים, אבל לא מעט מזה זה כמובן גם הרוח של הלוחמים, התעוזה. אנחנו מכאן, קודם כל מוזמנים להסתכל, זה מעניין לראות את הכתובת, נעבור שם ליד, נראה אותה. אני כן אגיד עוד משהו אחד, בהמשך כאן של הדרך, שלא נמשיך כאן, זה עוד איזה קילומטר פלוס, יש פה מבצר מצודה חשמונאית, מצודה חשמונאית ששייכת לימי ינאי. המלך ינאי מקים פה מצודה חשמונאית על הדרך, זאת אומרת, דרך זאת נקודה חשובה, דרך זאת נקודה שהיא הנקודה הכי מסוכנת לכל אזרח שעובר בה, ומצד שני יכולה להיות נקודה שבה אני כשלטון אומר, חברים אל תדאגו, אתם האזרחים, אנחנו דואגים לכם. יש כאן מצודה, נמצאו בה יותר מ-130 מטבעות מימי ינאי המלך, כולל בור מים ענק וגם מקווה ליד, שהבור מים הזה בין השאר יכול להיות שהוא יועד לטובת עולה הרגל, שגם יכול לשתות וגם יכול לטבול לפני שהוא עולה לירושלים. אז הדרך הזאת היא דרך מאוד מאוד משמעותית. אז כמה שנים היה בשימוש השביל הזה? שאלה טובה. הרומאים, נניח. אם כבר אתה יכול להגיד, דרך אמאוס, מאיזה נקודה לאיזה נקודה היה לך בערך? דרך אמאוס מתחילה מאמאוס, זאת אומרת מלטרון, ממשיכה כאן דרך נווה אילן, דרך המרחב של נווה אילן, ובסופו של דבר היא מתחברת כן כנראה למרחב מוצא. בסדר? עכשיו משהו חשוב. אבל הזכרת קודם, מה הזכרת קודם לגביית גבעת ישעיהו נקודות מייל? זה לא אותה דרך. לא, זה לא, זה דרך 30, כביש 38 של ימינו. אולי אני אפתח את זה באמירה יותר רחבה. עד שנות ה-70, הדרכים הרומיות הם התשתית של הדרכים הישראליות. עד שנות ה-70. אחר כך כבר הטכנולוגיה מגיעה ואפשר, והיה יעקב למישור, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אבל עד שנות ה-70.
יותר מזה, הדרכים הרומיות כנראה, רגע, דיברתי איתכם עכשיו על הרומים, זה החל מהשנת 63 לפני הספירה. היוונים, החשמונאים זה המאה השנייה לפני הספירה. אז איך אתה מדבר על הדרך הזו? התשתית הרומית של הדרכים הרומיות יושבת על דרכים מקראיות, על דרכים קדומות יותר. ולכן זה לא שהרומים באו והמציאו את הכל מאפס. מה הם עשו? הם הפכו את הדרכים החלשות, את הדרכים האלו שנהרסות כל פעם, הם יצרו תשתית רצינית. ורחב יותר. גם רחב יותר וגם דרך שלא נהרסת מכל איזה גשם. שזה בעצם העוצמה של הדרכים הרומיות. כמובן, הם הוסיפו עוד דרכים נוספות. עד היום יש הרבה מקומות הזה על תשתיות כאלה. כן, כן, בוודאי. אבל אני אומר, גם הוסיפו. זאת אומרת, כן, הכי כן, בולט זה לראות את כביש אחד, שהוא פשוט בחוסר התחשבות בשטח. הוא אומר, לא, אני מסוגל לחתוך כאן וכאן. ועוד מעט אנחנו נעבור פה ליד הרכבת. מה, ויש פה את הרכבת שבין הרכבת החדשה בין תל אביב לירושלים, שאפשר להבין שהרכבת הזאת היא כבר באפס התחשבות בשטח. אין שום צורך. לא מדבר על הרס השטח, הרס הטבע. אני מדבר קודם כל במובן הפשוט שכבר לבוא ולהסביר דברים, כמה השטח הוא קריטי, פתאום הרבה יותר קשה בימינו להסביר בגלל ההר הזה, אבל הייתה בעיה. כביש 60 או שעושים עכשיו. כן, אז היום באמת הכל מאוד מאוד משתנה. אז מי שרוצה אנחנו נלך, אפשר לראות כאן את הכתובת ונמשיך לצד שני. מבחינת העליות די סיימנו, כמובן יש עוד עליות קטנות פה. תעצמות, קצת ראינו את הדרך, דרך נוספת שראינו. אני כן רגע רוצה לבוא וליצור איזה, רק אישור קו, ככה איזה שפה משותפת בקצרה. כ"ט בנובמבר, תוכנית החלוקה. אנחנו רואים פה את המדינה שמיועדת להיות מדינה יהודית, מדינה ערבית. מה שבצבע ירוק מיועד להיות מדינה ערבית, מה שבצבע צהוב מיועד להיות מדינה יהודית. ובעצם הסיפור שלנו, כשאנחנו מדברים על אזור ירושלים, אנחנו מדברים על אזור שטח שבו בירושלים רבתי 100,000 יהודים, וירושלים מוקפת בערבים מכל הכיוונים. ירושלים ערים סביב לה, ירושלים ערבים סביב לה, וירושלים נמצאת בבעיה. תורה פשוטה, 100,000 יהודים שצריכים לקבל הספקה מכיוון מישור החוף, ואנחנו נכנסים לתקופה שמכונה תקופת השיירות. שיירות שעוברות כאן באבל וואד, בעצם יוצאות מרחובות, נכנסות למרחב חולדה, ומתחילות לחתוך בשטח הירוק, בעצם מאזור לטרון, אזור חולדה, מתחילות לחתוך בתוך השטח שמיועד להיות מדינה ערבית, כפרים ערבים. אנחנו נמצאים פה על רכס תותחים, יש פה את דיר איוב, אחר כך יש לנו בית מחסיר, סריס, הקסטל, קלוניה, דיר יסין ועוד. זאת אומרת, הנקודה שבה אנחנו נמצאים היא, המרחב שבה אנחנו נמצאים הוא מרחב בעייתי. הסיפור של ירושלים בצורה פשוטה זה שיירות אספקה. זה הסיפור. זאת אומרת, כשאנחנו רגע נכנסים מתקופת השיירות, שבה אני אגיד מעולות 245 שיירות, 245 שיירות שכולן מגיעות חוץ משיירת חולדה, זאת אומרת, הרבה מהן מותקפות, אבל יצאו 30 כלי רכב, 20 הגיעו ו10 לא הגיעו, זה אומר שהשיירה הגיעה. אז הכל, לא הכל בסדר, כי יש כאלו שנפגעו, אבל עדיין יש הספקה לירושלים. תקופת השיירות היא בעצם מתוכנית החלוקה, מכ"ט בנובמבר, 30 בנובמבר, יום למחרת, דצמבר, ינואר, פברואר, מרץ. 4 חודשים שבהם מביאים הספקה לירושלים, 10,800 טון הספקה, מסעיות רבות, נגיד כך. מסעיות רבות שמגיעות לירושלים. מגיעה תקופה קשה שמכונה תקופת מרץ השחור, זאת אומרת סוף חודש מרץ, שערה ועוד שערה ועוד שערה נופלת, אם זה כאן, שערת חולדה, אם זה בגוש הציון נבי דניאל, אם זה בצפון שערת יחיעם, הרטוב, עטרות, יש כמה שערות שנופלות, ואז יוצאים למבצע שנקרא מבצע נחשון. מהו מבצע נחשון? מבצע נחשון זה לכבוש את שני הרכסים ששולטים על כביש אחד, מצד אחד רכס שערות, מצד שני רכס משלטים, ולאפשר לשערות לעבור. מבצע נחשון הוא ראשיתו של תקופת המבצעים, ראשיתה של תקופת המבצעים. מבצע ראשון, מבצע נחשון אמרנו, מבצע שני, מבצע הראל. מבצע הראל, המטרה שלו היא מבצע לוגיסטי לחלוטין, זאת אומרת, העלה של כמה מאות מסעיות עם אספקה נכבדת, ערב ליל הסדר, ערב פסח, במבצע הזה, מי שנהרג זה בחור בשם
מכבי מוצרי, סליחה, לא רק הוא נהרג, היה כאן התקפה מכיוון דיר איוב, התקפה על הכביש, מה שנקרא השיירה הגדולה או שיירת הדמים, נהרגים בשיירה הזאת 15 אנשים, בין אותם אנשים יש את יוסף סימבול, בן יחיד, יש את, את, את יעקב סטוצקי מפי, שבעצמו נהרג, רבין, השיחה, מה? הנאום, אתה יודע, הנאום האחרון שלו, לפני שהוא נרצח, הוא על יעקב סטוצקי, ויש לנו גם את מכבי מוצרי. מי הוא מכבי מוצרי? הוא מפקד המנהלה שאחראי על כל השיירות, על כל הציוד וההספקה של השיירות, והוא גם בין השאר אחראי על המפקד על, על אותה שיירה, מבחינת התקיפות, אם יהיה, אז על איך להגיב. מכבי מוצרי. מבצע הראל נהרג. ולאחר מכן ניצאו למבצע יבוסי. מבצע יבוסי, יבוס, אחת מ... אותה עיר שכובש דוד המלך, יבוס, ירושלים, בעצם לוקחים את הכוחות מכאן, מעלים אותם לירושלים, ואז אחר כך, שוב, יש לנו פה בעיה עם השיירות, כי את אותם כוחות שהיו כאן ופתחו את הדרך לירושלים במבצע נחשון, הוא עלו לירושלים. אז צריך לכבוש מחדש, ואז יוצאים למבצע שנקרא מבצע מכבי. מבצע מכבי על שמי, באופן פשוט, על שם יהודה המכבי, זאת אומרת, מקודם היינו בדרך אמאוס, דיברנו על מבצע, על קרב אמאוס, הקרב השלישי, יהודה המכבי כאן נלחם במרחב, ולכן מן הנכון לבוא ולקרוא למבצע מבצע מכבי. אבל שמו של המבצע הוא על שם מכבי מוצרי, שנקרא על שם המכבי. עכשיו, זה הזוי לגמרי. למה זה הזוי? כי ערב ליל הסדר, ערב ליל הסדר, י' בניסן, 1948. לא, לא. הולך מתי הוא נולד, מתי הוא נולד, 34 שנים לפני 1948, זה אומר 1914, רוחות מלחמה באירופה, רגע לפני מלחמת, פרוץ מלחמת העולם הראשונה, באלכסנדריה, נולד תינוק, ואיך מחליטים לקרוא לו, ויקרא שמו בישראל, מכבי, מכבי, זה הזוי לגמרי. מי קורא באלכסנדריה? מכבי. צריך להבין מי זה ההורים שלו. ההורים שלו, אבא שלו הוא אחד מראשי הקהילה, ציוני, שגם הוא וגם אמא שלו, שניהם ציונים, מראשי הקהילה היהודית באלכסנדריה, וכולם מביאים בדרך כלל איזה כל מיני נשים שישמרו על הילדים שלהם, כן, האנשים בעלי המעמד הגבוה. והם אומרים, רגע, את מי אנחנו נביא? מה, נביא סתם איזה, הרבה הביאו איטלקיות. מה, נביא סתם איטלקיה? מה היא תדבר איתם? לא, אנחנו רוצים להביא מישהי מארץ ישראל שתדבר איתם בעברית. שתדבר איתם בעברית, כי אם היא תדבר איתם בעברית, הם ידעו עברית. ובגיל 8, הם נמצאים באלכסנדריה, בגיל 8 שולחים את הילדים כאן לארץ, את מכבי ואת אחותו, שולחים אותם כאן לארץ לדוד, והם מתחילים ללמוד כאן, והוא ילמד במקווה, ובגיל 14, אבא שלו יגיד לו, שמה, לך לצרפת, תלמד בצרפת. אגרונומיה, תהיה בן אדם רציני, מה אתה כאן בארץ ישראל במקווה, למה מה זה מקווה? ומכבי אומר, מה? דוד צרפתי, זה... מה זה? זה קשור. זה קשור, כן, אבל לך למקום יותר רציני, בפריז, למקום ה... הם תמכו במקווה ישראל. נכון, יש את קיח, אבל זה לא אותו הדבר, זה לא אותו הדבר. כשאנחנו מדברים על אלתרמן, איפה אלתרמן הולך ללמוד? איפה הולך ללמוד... איך לשמוע, נו, ממחתרת נילי? מה? אהרונסון. לא אהרונסון. נשנסקי. מה? אבשלום פיינברג נשלח לפריז, הוא לא עבור, הוא לא סיים שם את הלימודים. אבל הוא הלך לפריז, זאת אומרת, פריז זה המקום שבו לומדים ברמה הרצינית ביותר. הוא אומר לו, אני נשאר כאן. הוא נשאר במקווה, מתגייס להגנה, ובעצם הוא מתחיל לפעול בהגנה, ובהמשך בפלמח. תוך כדי הוא מכיר בחורה אחרת, שגם מאלכסנדריה והיא גם חיה כאן בארץ והיא גם חיה בבית ציוני, רחל גרין. רחל גרין, לימים, רחל מכבי, רחל מוצרי, סליחה, והם מתחתנים. עכשיו, הם גדלו, חיו בתל צור, והכל טוב ונחמד, ויום אחד אומר מכבי לאשתו, תקשיבי, אחרי שהוא היה בהגנה, הקשרים, סיים, אומר, אני מעכשיו הולך לפלמח, אני מגייס את עצמי לפלמח, קורס מקים, ואני רוצה להתקדם בדברים.
בתוך עולם הביטחון. ואומרת רחל, אם אתה ככה, גם אני מצטרפת. ובעצם הם עוזבים, אחרי 4 שנים שהם נמצאים בתל צור, הם עוזבים שם את המקום, ולמעשה חיים ביחד, אבל מצד שני כל אחד יש לו את התפקיד, היא הלכותאית, היא בהמשך היא תהיה הלכותאית, השלישה של יגאל אלון בדרום, בחזית הדרום, זאת אומרת, היא בעצמה עושה לא מעט, אבל נרגע אפשר לדבר עליה הרבה, וגם כתבה כמה ספרים, אבל מכבי, הוא נמצא, אמרתי, בפלמח, ואחר כך הוא גם עובר בשלבים מתקדמים יותר לבריגדה, זאת אומרת, מלחמת העולם השנייה פורצת, הוא מצטרף לבריגדה, הוא יהיה באירופה, תסתיים המלחמה, יהיה בארגון עלייה ב', פיצר הבן אדם עושה המון דברים, ואז הוא חוזר לכאן בפברואר 47, רגע לפני המלחמה, חוזר לכאן, מתגייס ועושה את מה, עושה את מה שהוא עושה. זאת אומרת, אחרי מפקד השיירות וכו'. זאת הדמות, זאת הדמות. עכשיו, אולי הדבר המרכזי והמעניין ביותר, בין כמה הוא כשאנחנו מגיעים ל-1948, אם הוא נולד ב-34. כשאנחנו מדברים על האנשים בפלמ"ח, חבר'ה צעירים, הוא מבוגר מכולם בהרבה. יותר מזה, התשתית הפיקודית שלו לא מבוססת, סליחה רגע, מכבודם של הפלמ"ח, היא לא מבוססת על החפריות של הפלמ"ח ועל האלתורים של הפלמ"ח. היא מבוססת על על הבריגדה, מבוססת על הצבא הבריטי, והוא מביא איתו רוח אחרת, רוח שונה לגמרי, ולכן גם הוא מקבל איזו אחריות על השיירות עצמם, והוא זה שנהרג. ועל שמו מחליטים לקרוא למבצע, מבצע מכבי. מבצע מכבי, זאת אומרת, על שמו של מכבי מוצרי, אבל בעומק הדברים, על שמם של המכבים, של יהודה המכבי. זאת אומרת, ועיקרי שמו בישראל חיפשו שם ש... באיזה חודש הוא נולד? הוא נולד ביודלד, סליחה, לא אמרתי דבר חשוב, נולד ביודלד ניסן, והוא נפטר ב-20 ביודא', היה כאן את השערה הגדולה, 20 באפריל, השערה הגדולה, הוא נפצע קשה, 3 ימים אחר כך הוא נפטר, זאת אומרת הוא נפטר ביודלד ניסן, בגיל 34 בדיוק, ביום הולדתו ה-34 הוא נפטר, נקבר בהר הרצל. מהו מבצע מכבי? מהו מבצע מכבי? מבצע מכבי... בדרך כלל הדבר המוכר, מי שקצת בתוך עולם התש"ח, זה המסרק, זה רכס שיירות, זה בית מחסיר כיבוש, בית מחסיר, אורי בן ארי, שמתקשה בלכבוש את המקום ומבקש סיוע אווירי, 6 אנשי צוות עולים על המטוס, מטוס שמיועד להפציץ את בית מחסיר, ולרכך שם את האפשרות לכיבוש, ואז שאורי בן ארי יסתער. בפועל אותו מטוס מתרסק, במה שלימים נקרא הר טייסים, 6 אנשי הצוות נהרגים, קבורים בבית הקברות בקריית ענבים. אורי בן ארי מסתער שם ביחד עם הלוחמים שלו, אורי בן ארי, מפקד פלוגה א' בגדוד הפורצים, מסתער וכובשים. אבל יש חלק נוסף שהוא חלק הרבה פחות מוכר בעיניי. החלק השני, שמבצע מכבי שכל יהודו היה מה? הבאת אספקה לירושלים. זה הייעוד שלו. הייעוד שלו הוא לא כיבוש בית מחסיר, זה חלק מה... זה שלב משימה בשאיפה להגיע למטרה. הנקודה הבעייתית יותר בשלב הזה היא לא הנקודה שם של בבל וואד, אלא דווקא כאן הנקודה של בין שער הגיא לבין לטרון. כולם מבינים בשלב מסוים שהסיפור כבר מתמקד באזור אחר. סיפור הלחימה עבר למרחב אחר. דיר איוב, כפר ששולט ממש כאן על הכביש, הוא הופך להיות לנקודה הבעייתית. ובנקודה הזו יש משהו, סיפור באמת לא מהעולם הזה, לא נצליח להיכנס לגמרי פנימה, אבל אמרתי לכם שאנחנו נמצאים ברכס תותחים. מי הביא את התותחים האלו? קאוקג'י, צבא הצלה של קאוקג'י, צבא שבעצם צבא של מתנדבים, הליגה הערבית, זה בעצם מבחוץ מגיעים, מדינות ערב מבחוץ מביאות לכאן לוחמים לארץ בצורה של התנדבות, לא בצורה של צבא סדיר. הם מגיעים לכאן, מתמקמים, מציבים פה מספר תותחים שכל הזמן מפציצים את מרחב רכס שיירות, איפה שהכוחות שלנו נמצאים. אני קופץ איתכם רגע ל-12 במאי, יומיים לפני הכרזת המדינה. יש פה שיירה שיוצאת מכיוון חולדה, אמורה להגיע לירושלים, כמו שאמרנו, זו המטרה. ו... אחד מהדברים ש...
קאוק ג'יוסה, מפקד הצבא הצלה, מתחיל לרכז כוחות, כוחות שמגיעים מהשומרון, שתי פלוגות מהשומרון, 200 מתנדבים מיפו, כוחות הראל, שומעים שכוחות מכיוון חברון מגיעים, בקיצור מתכוננים פה לתקיפה רצינית. 12 במאי יוצאת שערה, שערה של כוח גבעתי, יוצאת ומותקפת, מותקפת כאן למטה בדיר איוב, 9 אנשים נהרגים. נסיגה, הבנה שבעצם הסיפור לא יצליח, ואז מחליטים להוציא עוד שיירה. אבל הפעם אנחנו לא נעשה את מה שעשינו ב-12 במאי, הפעם נהיה רציניים יותר. אנחנו נשלח כוחות לכאן, לדיר איוב, ונשתלט על הכפר כדי שנוכל להעביר כוחות. קנה ללטרון, כפר לטרון, נשלח אליו כוחות שלנו, נשתלט על הכפר ונאפשר את המעבר של השערה. משימה לא מסתבכת, הכל בסדר, אנחנו שולטים כאן. לא אמרתי, חשוב, צבא הצלה יצא מכאן באותו זמן. החליט לצאת מהמרחב ובגלל זה גם השתלטנו בקלות. יש פה אפשרות, מה אמרנו? המשימה היא להעלות הספקה לירושלים. זו המשימה. וכולם מוכנים כבר. זאת אומרת, הדרך פנויה, אנחנו שולטים על המרחב, נותנים הוראה, שערה יכולה לצאת, מחכים ומחכים, ומה רואים? כלי רכב אחד, נוסע לו לבד, ועולה לירושלים, ובודקים מה קורה, למה כל השערה לא מגיעה, אמרו ששערה אמורה להגיע, ומסתבר שלפעמים, ככה אם הזכרתי לכם היום את קצת את המקום של תומכי הלחימה, אנשי החימוש, אנשי הלוגיסטיקה, וואלה פישלו. הם לא התכוננו כמו שצריך, השיירה התעכבה והתעכבה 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 ולא הגיעה, ובסוף רק כלי רכב הגיע, לימים קיבל אותו רכב את הכינוי שיירת היתום. שיירת היתום, כלי רכב אחד שנוסע, וכולם פה מאוכזבים. שלטנו כאן במרחב. כוח גבעתי יושב כאן, אמרתי, בדיר איוב, כוח נוסף יושב שם בלטרון. אבל אנחנו נמצאים ב-15 במאי. ומה קורה ב-15 במאי? הכרזנו כבר על המדינה, ו-15 במאי צבאות ערב פולשים. ופשוט ניתנת פקודה לאנשי חטיבת גבעתי, לכו לדרום, לחזית הדרום מול המצרים. ולמעשה יש פה כמה ימים של איזה וקום, 3 ימים שבהם יש וקום, אבל מה קורה ב-18 במאי? ב-18 במאי הליגיון הירדני נכנס פנימה, ולמעשה לטרון נהיית מובלעת, מובלעת ירדנית עד 67. יונה, אנחנו עוד מעט אנחנו נרד כאן לכיוון עין איוב, אני כבר אומר לכם לצערי הוא רואה כרגע, כי אנחנו בסוף העונה של הקיץ. אבל דבר אחד שתסתכלו שם מאחורה, אתם רואים שם זהירות שדה מוקשים? צריכים לראות? לא, מי שלא רואה שיבוא, אנחנו אפשר גם ללכת לשם, אבל יותר חשוב רק להבין. שדה מוקשים, כן, במקור אני מהגולן, מחספין. בצפון יש הרבה כאלה כאלו. זה אירוע ששייך... זה מה שהראיתי בסרטון. זה אירוע ששייך לגמרי לצפון. הוא פשוט לא שייך למרחב הזה. ומה עושה כאן? שדה מוקשים. שאלה אחת, קודם כל למה לא מפנים אותו? כן, עברו אלו שנים. אבל מה עושה כאן שדה מוקשים? בשביל זה אני רוצה... בואו נפתח מפה, ככה נהיה מקצוענים, נפתח רגע. חוזה מוקשי נעל. מפה? מה? חוזה מוקשי נעל. אבל שאני לא יודע איזה מוקשים אלו, אם הם מוקשי נעל, אני מעריך שכן, בדרך כלל. בואו רגע נפתח מפה. אני אצטרך אתכם שתקומו, שתבואו, תסתכלו. מפה מאותם ימים, אני לא אוכל... בנות כמה אלו? מ-64-65. זאת אומרת, זה חשוב, 64-65, אנחנו נמצאים לפני מלחמת ששת הימים, בין המלחמות. מה שאנחנו רואים כאן זה את ירושלים, העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה. ההסכמים בין ישראל לבין ירדן באים והם יוצרים איזה קו, מה שנקרא קו הירוק, לא לחינם הוא נקרא קו הירוק, כי הוא בירוק. ירושלים חצויה, אפשר לראות פה את הר הצופים, אפשר לראות כאן את אזור ארמון הנציב, ויש לנו את הקו הזה, את הקו הגבול הצפוני, שאנחנו יכולים לראות פה את מעלה החמישה, מבשרת ציון, בסדר, מבשרת ירושלים, אפשר מעוז ציון, כל זה ביחד מבשרת ציון. זו מפה אחת, מפה שהיא אולי יותר מוכרת, אבל דווקא אני רוצה לזרוק אותנו למפה השנייה.
המפה השנייה, כן, מפה דווקא, מפה באנגלית. אפשר לראות שמה שקורה כאן, יש לנו כאן אזור, ראינו מקודם את הר הרוח, את אזור תל כפירה. מה שקורה במרחב שם, פתאום אנחנו רואים שני קווים שמתפצלים, נכון? מתפצלים עד כאן, עד אזור מודיעין. מה הסיפור הזה? בין הקווים. השטח המפורז בין הקווים. שאלתי את חגי מן היה קצין המודיעין של החטיבה הירושלמית, וב-67 במלחמה עצמה היה מפקד חטיבת הראל, שגם לחמה כאן במרכז. שאלתי אותו, קצין המודיעין של חטיבת הראל, כן. מה הסיפור הזה? מה הסיפור כאן? לכאורה, כשרואים את זה, אפשר לחשוב שסתם הייתה פה איזה טעות, יש פה איזה מרווח בין לבין. בשטח זה מתורגם ל-200 מטר בערך מרווח. מה הסיפור? אמר לי חגי מן, תראה, אנחנו לא יודעים מה הקו האמיתי. זאת אומרת, ייתכן שהקו האמיתי שאליו אנחנו צריכים לחבר, זה הקו הזה. אם נחבר את זה לקו הזה, הקו הזה כאן הפנימי, אז יוצא שמדינת ישראל הרוויחה את כל השטח שבין הקווים. מצד שני, אם נחבר את זה לקו החיצוני, אז יוצא שמדינת ישראל הפסידה את השטח הזה. בסדר? עכשיו שאנחנו רגע מסתכלים בפועל, מה היה ההסכם? בשלישי באפריל 49 נחתם הסכם רודוס בין מדינת ישראל לבין ירדן. וההסכם בא ואומר, קודם כל, של הכותל המערבי אפשר להיכנס. כתוב שאפשר להיכנס. יהודים יכולים להיכנס לכותל המערבי. בפועל האם קוים? האם מומש? לא. הדבר הנוסף שנאמר כאן, תראו, יש לנו כאן את כביש ירושלים תל אביב, הוא קצת שונה משלנו היום, היום שלנו יותר ככה. כביש ירושלים תל אביב יוצא מרמלה, מגיע כאן לאלקובה, ביום זה משמר איילון, כן, כבר כתוב כאן משמר איילון, ואז הוא אמור להיכנס כאן לבין הקווים. בין הקווים, הוא אמור לנסוע בין הקווים ולהמשיך כאן ישר. בפועל מעולם לא כובד, לא כובד, או יותר נכון אני יכול לומר, מעולם לא ניסינו את האפשרות הזאת לבוא ולנסוע כאן בין לבין. מה עשו במשך 19 שנים? במשך 19 שנים נוסעים, לא בכביש, אין לנו בשני, במשך 19 שנים נוסעים כאן, יש פה כביש, צומת שמשון, לא רואים את זה כאן, פשוט חיפשתי את זה, כן רואים, זה הכביש הסגול הזה, צומת שמשון, כביש 44, שבעצם עוקף את הדרך, מה שמכונה כביש הגבורה, בסדר? והכביש הזה נועד לעקוף את הבעיה שהייתה קיימת כאן באזור דיר איוב. אבל מה כן? רגע, אנחנו נמצאים כאן בין הקווים עכשיו, בסדר? דיר איוב נמצא בכיוון הזה, זאת אומרת כשאנחנו הגענו בעצם מהאזור כאן, אנחנו כרגע בין הקווים, עוד מעט אנחנו נלך כאן לדיר איוב, אנחנו נמצאים כאן במרחב, ומה בכל זאת עשו בין 48 ל-67? כן, אתם מבינים שאנחנו נמצאים בין הקווים. מה עושה מדינת ישראל? בכל זאת, אזור מסוכן, אנחנו נמצאים פה באחד האזורים הכי מרכזיים, רוצים לבוא ולהקשות, ולכן באים ומקימים כאן, יוצרים פה שדה מוקשים. השדה מוקשים הזה, סליחה, עכשיו אני נזכר שעשיתי עוד איזה אחר מקטנה, עם מפות. שדה מוקשים הזה נמצא, בסדר, רגע, שוב הדברים קצת בקטן, לא כל דבר אנחנו יכולים מיד, אנחנו נמצאים בנקודה הזו, בסדר? אפשר לראות קו שביטת הנשק צד אחד, קו שביטת הנשק צד שני, אנחנו בין הקווים. איפה נמצא השטח של המוקשים, של שדה המוקשים, תראו, רגע בהגדלה הוא נמצא, בסדר? רגע, רק כדי להסביר, אנחנו בעצם נמצאים כאן, כאן קצת אפשר לומר, ושדה המוקשים בדיוק יושב, אתם מסתכלים, אפשר לראות, הוא בדיוק יושב על קו שביטת הנשק. זאת אומרת, הסיפור של שדה מוקשים בעצם מספר לנו מה היה כאן במשך 19 שנים, אבל איך זה נוצר ולמה זה קרה, בעצם חוסר הצלחה בין במבצע מכבי, שכבר היינו, שלטנו במקום, עזבנו את המקום בגלל שיש את פלישת חמשת צבאות ערב, גבעתי עוזבים, והירדנים נכנסים כאן פנימה, ואז אנחנו מגיעים להסכמי רודוס, שמספרים לנו את הסיפור של חלוקת המרחב כאן
בין הצד הישראלי לצד הירדני. אני אגיד אולי בצורה קצת יותר... זה מוקשים שאנחנו שמנו. זה מוקשים בעצם שאנחנו שמנו, נכון? מוקשים שאנחנו שמנו. אני רק אגיד אולי איך נוצר הסיטואציה הזו. הסיטואציה הזאת שבה יש שני קווים, היא קצת מזכירה את הסיטואציה... את הסיטואציה של... מי שמכיר בקו העירוני בירושלים, יש לנו את עובי הקו. זאת אומרת, באו עבדאללה מצד אחד, עבדאללה הטל מצד אחד, משה דיין מצד שני, מפקדי הכוחות מהצד הירדני ומהצד הישראלי, והם מסמנים בקו, בעצם כאן לא רואים את זה, הם מסמנים שני קווים, את מה הם מסמנים? איפה הכוחות שלנו נמצאים ואיפה הכוחות שלכם נמצאים. ואז יש לנו את עובי הקו, אבל גם יש את בין הקווים. זאת אומרת, למי שייך בין הקווים האלו, סימן שאלה. נכון? אבל איך הם נוצרו? כי כאן הכוחות שלנו וכאן הכוחות שלכם ואז בין לבין. הסיפור כאן הוא הרבה יותר פשוט, אבל איך זה קרה? כשאנחנו הולכים למפה הזו, מה זה כל הדבר הזה? בגדול, תעזבו רגע את הסוף כאן, את החלק הזה שהוא באמת קצת יותר מורכב. כל החלק הזה זה עמק הילון. זאת אומרת, ברור שאף אחד לא יושב בעמק. אני לא יושב בעמק כי אני מתחתיך, אתה לא תשב בעמק כי זה... כי אז אתה במקום של נחיתות, ולכן הכוחות הירדנים יושבים כאן במובלעת הזו, המובלעת הירדנית, כן, כל הצד הזה הוא צד ירדני, והכוחות שלנו יושבים על הגבעות כאן מסביב. בעמק אף אחד לא יושב, ולכן במשך 19 שנים אף אחד לא נמצא כאן. אף אחד לא נמצא כאן, עד שיהיה כאן בשנת 64, יהיה כאן... שבת הטרקטורים. מה שנקרא שבת הטרקטורים, מלחמת הטרקטורים בין אנשי... בין הכפרים הערבים כאן לבין שעלבים, גם קיבוץ נחשון נכנס לסיפור, אפילו קיבוץ הראל נכנס לסיפור, מי יתפוס את השטח הזה, אבל למעשה אחרי התערבות של שני הצדדים בצורה יותר רצינית, בסוף, במשך 3 שנים בסופו של דבר אף אחד לא נכנס פנימה, עד שהייתה מלחמה ובעצם... חתכה כאן את אותה עצם בגרון, את אותה מובלעת. בסדר, זה ככה קצת על ההבנה של המרחב, הסיפור. אנחנו מכאן נרד לדיר איוב, לעין איוב, ומשם אנחנו נעשה סגירת בסטה. קו הירוק זה עוד מהסכמים שלנו. דרך עוקפת את דרך בורמה, אחר כך את דרך... הדבורה, ובמשך 19 שנים נוסעים בדרך העוקפת. ב-67 משה יוטבת הוא מפקד חטיבת קרייתי, חטיבה 4, בתשח הוא היה סמך מפייקן שניסו לכבוש ולא הצליחו. זאת אומרת, כעבור 19 שנים הוא סוגר מהרגל וכובש כאן את מרחב לטרון. והברור גם עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על המפה של גדר הביטחון, גדר ההפרדה, אפשר לראות שבגדול היא מנסה כן להיות נושקת לקו הירוק. זה לא תמיד פה, זה לא שם, יש מובלעות ודברים נוספים, אבל בגדול מנסים. דבר אחד מעניין שכותב בספר שלו עוזי נרקיס, באותם ימים אלוף פיקוד מרכז, 67 אלוף פיקוד מרכז, הוא כותב שגם אם יצטרכו להחזיר נקודות ביהודה ושומרון, עזה, כן, הוא מדבר אחרי מלחמת ששת הימים שכבשנו את המרחבים האלו, את לטרון לא נחזיר אף פעם, אותה עצם בגרון לא נחזיר אותה אף פעם, כן? כותב את זה בספר שלו, אחת ירושלים. ואכן, בשנות ה-2000, כשמתחילים כאן את התוכנית, לכולם ברור שמרחב לטרון, פאר קנדה, כל המרחב הזה לא יהיה, יהיה בצד הישראלי של גדר ההפרדה ולא בצד השני. מה עושים כאן עם הכפר? תראו, אנחנו נמצאים פה בעין איוב. עין איוב זה מעין יחסית חדש, כמה חדש? כמה כבר שנים? סביב ה-15 שנים. בנה אותו בחור שגר במבוא חורון, נפצע בזמן הצבא, ואז חיפש מה לעשות עם עצמו בזמן כל החופשה, והתחיל לעשות את זה. בעצם הצבא אמר לו, אתה לא יכול לחזור, כל עוד אתה לא משוקם לגמרי, והבחור הוא איש כפיים ו... והם יכולות, בא ובנה את המעיין הזה. אבל זה לא המקום האמיתי של המעיין. יש כמה קצת מעל המעיין, וכל מה שכל המרחב שאנחנו רואים כאן, זה היה דיר איוב. הכפר הערבי דיר איוב, שומעים את המכוניות קרובות אלינו. מתקבלת החלטה, תענית החלטה כבר בשנות ה-60, לגבי כל הכפרים שנכבשו בתש"ח, במלחמת העצמאות, מה לעשות? פשוט להרוס אותם. יישובים שבהם ישבו יהודים, עולים חדשים, אומרים להם, הם תצאו ואנחנו הורסים את הכפרים, לא רוצים שהערבים יחזרו.
אותו דבר עושים כל הכפרים כאן במובלעת לטרון ובעוד מקומות שנכבשו ב-67, מחליטים מיד אחרי המלחמה, מיד אחרי מלחמת ששת הימים, מחליטים פשוט ליישר אותם, לנקות את השטח כדי שלא יהיה איזה עילה לחזרה, וזה בעצם גם מה שעושים כאן עם דיר איוב, פשוט מיישרים את השטח, מפוצצים את כל הבתים ולא משאירים להם, ולא משאירים שום דבר ממה שנשאר. ולכן גם כשאנחנו מחפשים כאן בשטח את דיר איוב, כמובן שהמקום הוא דבר ב-50 ושנים האחרונות עבר עוד המון תהפוכות כאן, פארק קנדה, פארק אלון, אבל בין השאר כשמחפשים כאן את הבתים, למעשה לא נמצא כאן שום דבר. עשו את זה במקומות רבים, בשנות ה-90, כשהתחיל שיח בין הצד הישראלי לצד הפלסטיני, אז לדוגמה, אני בבית מאיר לא ראיתי את זה אף פעם, בעיניים שלי את המבנה הקיים, אבל היה שם מקום שהיה נקרא בית המוכתר, ופשוט מתישהו התחילו להגיע לשם ערבים, בעצם לבית מחסיר, אותם אנשים מערבי בית מחסיר, שם אחד פשוט הגיע מישהו מאנשי בית מאיר עם שופל, אישר את השטח ואמר, אין מקום כזה יותר, לא היה ולא נברא. אז זה בעצם גם מה שעשו כאן, ואם תרצו, הייתה פה למעשה, זה מעין סגירת מעגל, כעבור 19 שנים, ולטרון בסיפור הזה נשארה מחוץ למשחק, לטרון, יש משטרת לטרון, יש את מחלף לטרון, אבל אין לא את הכפר הערבי לטרון, לא את הכפר הערבי דיר איוב, ולא את הכפר הערבי ילו, ועוד כאלו שנמצאים כאן במרחב. אני לא נכנס פה לסיפור... אולי בקערת סוגריים, כן, אני לא מנסה להעמיד פה לא עמדות פוליטיות ולא כלום. צריך לדעת עובדה אחת קטנה, כשאנחנו אומרים מלחמת העצמאות, מה זה לצד השני? נקבה. זאת אומרת, כשיש מישהו אחד שמנצח, שגם את הצד השני שמפסיד, מה הסיבה, איך זה קרה? הזכרתי מקודם בחצי מילה את צבא ההצלה של קאוקג'י, זה סיפור שלם איך זה, איך בעצם התפלגות שלמה של מדינות ערב כנגד הפלסטינאים, כנגד הערבים שנמצאים כאן, הערבים המקומיים, זה אירוע שבעצם מלווה כבר מ-48, אבל למעשה מלווה בהרבה מובנים עד היום. זה לא שיש איזו מדינה ערבית שתבוא ותגיד, אנחנו מוכנים לקלוט את הפלסטינאים. יש פה איזה סיפור הרבה הרבה יותר מורכב, מי שמעוניין בשמחה אני יכול לשלוח מאמרים ודברים נוספים. העין היום מקבל מים, איזו מקור מים פה שלא... כן, וגם יש לו את הבארות. בסדר, יש גם את הבארות... סבילה שלא ירד גשם, אז עוד לא... נכון, כן. גם כל מקום כזה, כל מקור מים הוא לא עומד בפני עצמם, אם אתה לא מתחזק ולא מנקי, אז דברים... אני מעריך אבל שבחורף זה כן יתמלא. פה קקה לא עושה. עדיין לא, עדיין לא. בסדר גמור, טוב. חברות וחברים, תודה רבה. אנחנו מכאן הולכים... יש לנו תהליכה של הקילומטר, קילומטר וחצי. זהו, הליכה כזו פשוטת חשופה המשעמם. צריך להגיע לרכבים גם איכשהו. כרגע שהכרתם, זה גם חשוב. באמת זה אזור, פעם ראשונה שאני מדריך בו. זאת אומרת, זה אזור די עלום, שלא כל כך...